לא חוכמה להתקרב למי שיש לו. לא חוכמה להיות קרוב למי שיש לו. לא חוכמה לתמוך במי שכבר יש לו תמיכה גדולה. תתמוך באלה שאתה רואה אותם שכבר אין להם, שלא נשאר להם, שהם זקוקים, שהם צריכים, בין אוזן, בין חיוך, בין ממון, בין סתם להגיד לו מילה טובה, סתם לתת לו כוח, בימים שכבר נגמר לו. זה היהדות. תהיו קרובים לאלה שלמטה, תהיו קרובים לעמך ישראל, תהיו קרובים לפשוטי העם שאין להם, זה כל התורה. תדליק את האור לנמוכים, תדליק את האור לשפלים. מה אתה מתלהב הייתי אצל הגדול, נתתי לו. תתלהב שהיית אצל הקטן והרמתי אותו. מה אתה מתלהב שלחת לבן של, ושם היית ושתית וקנית והיית. תתלהב שהיית אצל הבן של הקדוש ברוך הוא, שאף אחד לא סופר אותו ואתה ספרת אותו. זה כל התורה. זה כל התורה, זה כל היהדות. כל היהדות זה לקחת את האנשים הנמוכים הקטנים ולהרים אותם. זה התורה. איזה גדול הוא, מה, בוא נלך אליו. הוא גדול, מה, אתה עכשיו חכם לעזור לו שהוא גדול? תעזור לקטנים. הייתי אצל הרב ההוא, ההוא שנוסע למייבח, ונתתי לו שם 50,000. אתה אפס מאופס. אתה כלומניק. אתה אותו נגיד עשיר עם הנעליים. למה לא תרמת לזה עם אופניים חשמליים, שיש לו 5 ילדים בבית שאין להם מה לאכול בשבתות וחגים? לא, זה לא מכירים אותו, זה הוא גדול, מה הוא גדול? זה הוא גדול כי אתה קטן, סתום. אתה מחפש, לעשות עם הגדולים, תעשה עם הקטנים. לא חוכמה לבוא להעיר את מי שכבר בוער. לא חוכמה לבוא להוסיף שמן למדורה. החוכמה היא להדליק אותה. החוכמה היא להשלים אותה. היא לבוא ולהרים אותה. הייתי בבר מצווה של הבן של שריך, שריך, ושמתי לו מעטפה 5. והבן של חסר לו? מה זה? ברור שלא חסר לו, אבל אני שמתי לו. מה זה? זה הבן של. ופעם חשבת על השכן שלך ממול שאין מי שיעשו לו בר מצווה? בגלל שהוא לא הבן של? בגלל שהוא חנוכיה נמוכה? הוא לא יצא שוח? הוא לא עושה מסיבות של מיליונים בר מצווה? בגלל שהוא אין לו אפילו 100 שקל לעשות בר מצווה לבן שלו בבית כנסת? בגלל זה הוא כבר לא הבן של? אבל הוא הבן הכי של הקדוש ברוך הוא, ואותו אתה עוזב. אתה עוזב את הקטנים האלה כי אין לך מהם תודה? אתה עוזב את הקטנים האלה כי אין לך מהם כבוד? גוי! אתה צריך להדיק יצא שוח! הוא גבוה, מלא אורות! מלא פנסים, מלא תאורה, אתה גוי! אתה אוהב את הגבוהים, את המוארים, את החרטות, את ההצגות, גוי אתה! אתה לא אוהב את הקטנים האלה שאין להם כלום לעזור להם, להרים אותם, להיות חלק מהם, אתה לא שם. אתה מחפש כבוד. אתה מחפש את הכבוד של הגויים. בן אדם נמצא במצב כלכלי ממש קשה. ממש קשה, מה אתה עושה? נותן לו מאדם. נותן לו מאדם מהממון, מוציא אותו מהים. האדם נמצא עכשיו במצב... אין לו, יש לו חושר הבית. מה אתה עושה? מדליק לו, 44. אתה הולך, נותן לו, שם לו, שלם לו חשמל. נותן לו כסף שיהיה לו לשבת. מדליק לו. אתה מוציא אותו מהים שלו. אתה מוציא אותו מהמצולות שלו. אומר רבי נחמן, ובזה דע לך, שהמוציא מהים ממצולות, אומר, המוסר נפשו להוציא מהים מצולות, כל מי שכזה, אומר הקדוש ברוך הוא, גם ממצולותיו יוציא לו אותו. ונגזר לך בשמיים עוד יומיים להגיע למצב שהבן שלך נפל עכשיו באיזה בור. צריך להוציא אותו חס ושלום, לקרות לו רגליים, שהמן הוא נתפס. זה או רגל או נשאר שם עוד כמה דקות. דע לך, אני הבן שלך בשנייה שהוא יצטרך ליפול, אני מציל אותו מהנפילה של המצולות ים האלה. למה אתה הצלת מישהו אחר? זה הדור שלנו, אליהו. לעזור אחד לשני. להרים אחד את השני. אתה שומע בן אדם שיש לו מצוקה, אתה עזור לו. אתה יודע בן אדם שצריך טיפה עזרה, תעזור לו. ההפך, אתה יודע שהוא גם אחד שאין מי שיעזור לו. ההפך, אתה תעזור לו. ההפך, אתה זה שתתמוך בו. ההפך, אתה תרים אותו, הוא עכשיו עם נעליים קרועות. אבל יום אחד זה יהיה הגדול שבגדולים, בזכותך. בזכותך.
זה לא חוכמה לבוא לאדם גדול, להגיד, הנה אני ליד הגדול הזה. הנה אני מוסיף לו על מה שיש לו. הנה אני מטיב לו על מה שכבר טוב לו. זה לא חוכמה, זה התורה כבר הגביה אותו. החוכמה היא זה לבוא להגביה את המסכנים, את הלמטה, את האנשים החלשים, את אלה שאתה יודע שהם זועקים, שהם זקוקים. אלה שזועקים, אני עוד שנייה כבר לא קיים, אני עוד שנייה כבר לא עומד, אני עוד שנייה מתמוטט, אני עוד שנייה סוגר, אני עוד שנייה הולך. אתה רואה שהוא למטה, תבוא תעיר לו. כי יום אחד שהוא יהיה גדול, כל מה שהערת לו, כל מה שהוא היום מואר, זה מה שאתה הערת לו מלמטה. כל גדולי האומה היהודית יצאו מהמקום הנמוך ביותר, על שהאירו להם פנים. אברהם אבינו יוצא מבית של פרעה, זה לא מקום הכי נמוך. ועושה לך אברהם, צלם, מעמיד צלם, זה כל היום פסלים, דבר עם פסלים. אומר לפסל, פסל, אני צמא. אתה יכול לארגן לי כוס מים, פתאום הכוס מים על השולחן. זה לא עבודה זרה, זה. אברהם אבינו. יוסף, קדוש, קדוש שבקדושים? מאיפה הוא יוצא? מהבור הכי נמוך בעולם. בור מלא עקרבים ונחשים בו. יעקב יוצא מבטן שהיה ביחד עם עשיו. כל גדולי אומה. האמהות שלנו באו מבית של לבן. אך... כולם שם, השם ירחם, בטואלים. מאיפה יוצא האומה היהודית? מאיפה יוצא רבי עקיבא, ריש לקיש? מאיפה יוצאים מנשה מלך יהודה? מאיפה יוצאים גדולי האומה? מהמקום הכי נמוך בעולם. ואם אתה הערת לו, אני רבי נחמן, אתה דע לך, אתה החנוכיה של הדור הזה.